המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. להנפת דגלי הלאום, המסדר יעבור לדום, מסדר, דום. המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. אני מזמין את מנהלת בית הספר דניס חלאווה לשאת דברים. בוקר טוב לכולם. מכובדיי, מנהלן בתי הספר מר ערן סגי, צוות בית החינוך המשותף, מורים, עובדים, הורים, סבים, סבתות, אורחים ואחרונים, תלמידים יקרים. אני מתכבדת לפתוח את שנת הלימודים תשע"א הבאה עלינו לטובה, ומקדמת בברכה חמה ולבבית את כל הבאים בשערי בית החינוך, את הצוות החינוכי, העובדים, ההורים והאחרונים חביבים התלמידים. כולנו שמחים לקבל את תלמידי כיתות א', את התלמידים החדשים והוותיקים כאחד, בברכת ברוכים הבאים וברוכים השבים על ספסל הלימודים, ומקדמים כולנו את כולם בחיבוק גדול, אוהב, מאחלים שנה טובה וברוכה בכל התחומים. לתלמידי כיתות א', היום אתם מצטרפים למשפחה נפלאה, משפחת בית החינוך המשותף בדגניה, עם מסורת רבת שנים, עשייה חינוכית ערכית ברוכה ומפוארת בכל התחומים. המעבר לכיתות א' מעמד מיוחד, מרגש, בלתי נשכח. בעוד מספר דקות כל תלמיד בכיתה א' מלווה בבוגר מח' יעברו יחדיו דרך השער, שער הברכה והקבלה. כולנו מאחלים לכיתה רכה התאקלמות מהירה והרבה הצלחה. הצוות החינוכי, המחנכות, אסתר, פבי, לירון, ההורים ותלמידי בית הספר, נלווה אתכם ביד מקצועית, תומכת, מקדמת בשבילי הלמידה והעשייה הערכית הברוכה בבטחה. ולשאר תלמידי בית הספר, ברוכים השבים. אתם תלמידים נפלאים, איכותיים, שמרו על עצמכם, היו ברוכים, מחיל אל חיל. לבוגרים, אנו רואים בכם משאב משמעותי וחשוב וחיוני בקידום תהליכים חברתיים. אנחנו רוצים להמשיך לראותכם בתרומה לקהילה, בחברת התלמידים, בהתנהלות, בפעילות הערכית. ועד בבת חשוב מאוד לציין לכלל התלמידים החשיבות בגבולות ברורים, בקיבוע נהלים, ביצירת אווירה תומכת, מאפשרת ומקדמת. וכמובן לחלק מהיעדים, ואני אעשה את זה ממש בקצרה. ראשית, בית החינוך המשותף בורח בשבועיים האחרונים בשעות הרעה רבות, ייעודיות ותוספתיות במקצועות הליבה, שהן מחייבות ברוב שכבות הגיל. דבר שכדאי לנו לזכור שיהיה לו השלכה להארכת יום לימודים אחרי החגים. אנחנו כרגע נמצאים בהיערכות מול מועצה, רכזי חינוך, המשרד, מגבשים את המערך, וכמובן אנחנו גם, ההורים יהיו בתוך העניין. ברגע שאנחנו נגבש את המערך, אתם תעודכנו בהמשך. השעות האלה הם בעצם ניתנו למקצועות הליבה כמו שאמרתי. היעדים השנה מתמקדים בהעמקת חינוך לשוני, תשע"א הוכרזה כשנת השפה העברית. העמקת החינוך הערכי,
משהו חדש השנה זה שבעצם מתחילים כבר ללמד בכל הארץ בכיתות ה' ערבית, שעתיים שבועות. כיתות ה' כבר מתחילים ללמוד ערבית מדוברת. העמקת תרבות ישראל, שזה היה קיים אצלנו כל הזמן, אבל השנה הוסיפו שעות. כמובן, העמקה והרחבת תוכנית הייחודית הבית ספרית. אצלנו התוכנית הלימודית הבית ספרית היא בנושא של חינוך לקיימות, חינוך סביבתי. משהו חדש גם לכיתות ז'-ח', הורי בית הספר ודאי שמעו, מי שיש להם ילדים בבית ירח, על תוכנת משוב. השנה נחשוף את תלמידי והורי ז'-ח' לתוכנת משוב. זאת תוכנה לניהול תהליכי למידה ומשמעת מרמת התלמיד ועד כלל בית הספר. ההורים של ז'-ח' מקבלים איזה שהם סיסמאות והם יכולים לעקוב אחרי הילדים שלהם, אחרי ההישגים שלהם, ועוד היד נטויה ונמשיך לעסוק במלאכת הקודש. ולסיום, ברכת יישר כוח ותודה גדולה לאנשים הנפלאים כאן שליווני במהלך פגרת הקיץ להיערכות בית ספרית, פיזית ופדגוגית. שתיים, שלוש